הרי אתה יודע --- קיבלתי טלפון מבאר שבע שהתחננת לפניהם עם באר שבע שהצביעות שלך. אתה מבין, יא גנגר, יא חולדן, אתה תופס ממקום למקום שהאינטרס האישי שלך. לא אכפת לך ללכת עם מנסור עבאס להחריב מדינה שלמה. אתה מדבר עלינו? אתה לא מתבייש? חבר הכנסת אמסלם, אם אני מתבייש במשהו, אם אני מתבייש במשהו זה רק בדבר אחד, שפעם אחת בחיי עשיתי טעות וביקשתי מאנשי קבוצתי בליכוד להצביע עבורך בבחירות לרשימה וככה הפכת לחבר כנסת. אם יש טעות אחת שאני מתבייש בו, זו טעות מאוד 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 קשה שעליה אני מתנצל בפני הציבור הישראלי. כמות קטנה מאוד של קולות הכניסה אותך לכנסת פעם ראשונה, וזאת אכן הייתה טעות איומה.